שלום לכולם, מה שלומכם? אני יניב שפירא, אני מעצב תכשיטים ואני מציג בפניכם את קולקציית אומגה משכן, קולקציה שלמעשה מבוססת על המנורה של בית המקדש. המנורה שהייתה בבית המקדש הייתה בצורת פרח, היה בחלק העליון של הפרח, קוראים לפרח שושן צחור, וזה למעשה הבסיס של הקולקציה עצמה, קולקציה שאני כבר עובד עליה למעלה מ-15 שנה, ואני רוצה לראות לכם את הפריטים. יש פה מלא מלא פריטים, יש פה 4 פריטים רציניים, ראשוניים, ובהמשך אנחנו הולכים לייצר עוד קולקציה, את המשך הקולקציה. אז מה שיש לכם פה זה כוס קידוש, כוס קידוש מדהימה. בכל הקולקציה יש לנו מה שקשור הפרח שושן צחור בתל צד. זה גם מה שנמצא לכם בשגל שלכם. יש פה גם צלחת מאוד יפה, זה יושב ממש מדהים. מצד שני יש לנו פה עוד מוצר מאוד מאוד יפה, מוצר שהוא מלחייה, והדבר הזה יכול להיות גם מלחייה, הוא יכול להיות גם לדבש לראש השנה, הוא יכול להיות גם להדלקת נר. בא לכם איזה נר רומנטי, אפשר לשים פה. אם תסתכלו למעלה, כל המוצרים יש להם צורה של מגן דוד בחלק העליון. עוד מוצר מדהים שאני מאוד מאוד אוהב אותו, מים אחרונים. מי שלא מכיר את המוצר הזה, למעשה מים אחרונים זה המוצר שאנחנו משתמשים איתם אחרי הסעודת ערב שישי, לפני הברכות. אנחנו לוקחים, מנקים את המים, מנקים את הידיים בעזרת המים משני הכיוונים. גם מוצר מאוד יפה ומאוד מדהים, מים אחרונים. ובסופו של דבר בקולקציה עכשיו הנוכחית עוד כוס קידוש גבוהה, שגם בכל מקום יש לכם פה את הסמל של שושן הצחור, יש לכם פה למעשה את כל הצורה שהייתה על המנורה של בית המקדש, הצורה שלה, גם זה מגיע עם צלחת מאוד יפה. אז חברים, אנחנו כאן בשבילכם, קולקציה מדהימה, תזמינו אותה, אנחנו עושים משלוחים לארץ ובעולם, מתנה מדהימה למי שאתם רוצים להעניק בארץ ובעולם. אז קדימה, כל דבר שאתם רוצים, פה למטה אפשר להירשם, שולחים את זה לכל העולם, שיהיה לכם יום מדהים.